שלום חברים, הפעם נסביר למה לפעמים כדאי שיקרו לך דברים רעים ולא דברים טובים. אני לא אומר תמיד, אבל לפעמים עדיף שהדברים הטובים שאתה רוצה שיקרו, שהם לא יקרו, והדברים הרעים שאתה מפחד שיקרו, עדיף שהם יקרו, ואם זה יקרה, יהיה לך יותר טוב מאשר רע. איך יכול להיות שאם הדברים הטובים שאתה רוצה שיקרו, לא יקרו, והדברים הרעים שאתה לא רוצה שיקרו, יקרו, איך יכול להיות שיהיה לך יותר טוב מאשר רע? והתשובה היא כזאת. לפעמים הדמיון הטוב הוא יותר טוב מאשר המציאות. ולפעמים הפחד הרע הוא יותר רע מאשר המציאות. מה זה אומר? לפעמים בן אדם מדמיין שאם נגיד יהיה משהו מסוים, הוא מדמיין שאם הוא ימצא זוגיות, יהיה לו טוב. אבל המציאות היא שאם ימצא זוגיות, יהיה לו פחות טוב ממה שהוא חושב. פחות טוב ממה שהוא מדמיין. הוא מדמיין שאם הוא יתקדם בעבודה, יהיה לו מאוד מאוד טוב. וזה לא האמת, יהיה לו קצת יותר טוב. או יהיה לו גם טוב וגם רע, לא יהיה לו טוב כמו שהוא מדמיין. במקרה כזה לדוגמה, איפה יהיה לבן אדם יותר טוב? כאשר הוא יקבל את מה שהוא רוצה, ואז הוא יגלה שיש בזה חסרונות, או עדיף לו לא לקבל את מה שהוא רוצה ולהמשיך לדמיין. אז לפעמים, במקרה כזה לדוגמה, עדיף להמשיך לדמיין. הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך, זה שתקבל את מה שאתה רוצה. לפעמים. כי אם אתה תקבל את מה שאתה רוצה, אתה תגלה לפעמים שזה לא מה שדמיינת שזה. זאת אומרת, אתה דמיינת שזה ככה טוב, והאמת היא שזה לא ככה טוב. זה ככה טוב, אבל גם ככה רע. כי הדמיון, אין בו מבחן המציאות. בן אדם יכול לדמיין לראות מישהי ולדמיין שאם הוא משיג אותה, אז יהיה לו מאוד מאוד טוב. עכשיו, במציאות זה יכול להיות מזעזע, יכול להיות גרוע מאוד, אבל בדמיון זה בחינם. אפשר לדמיין מה שרוצים, אף אחד לא בודק. המציאות לא מאמתת אותך עם המציאות, כי זה דמיון. ולכן לפעמים החיים שלך יהיו יותר טובים אם אתה לא תשיג את המטרות שלך, כי אתה יכול להמשיך לדמיין שאם יהיה לך את זה יהיה טוב. זה בהיבט הזה. עכשיו, ההיבט השלילי הוא שלפעמים הפחד ממשהו רע הוא יותר גרוע מהדבר הרע עצמו. למה? כי לפעמים בן אדם מדמיין, אם יקרה לי, אם היא תעזוב אותי, יקרה ככה רע. אבל האמת היא שאם היא תעזוב אותך, יקרה ככה רע, וככה טוב. יכול להיות שהדבר שאתה מפחד שיקרה לך, הוא הרבה פחות גרוע, והרבה יותר טוב ממה שאתה חושב. זאת אומרת, אתה מפחד שיקרה לך משהו מסוים, כי אתה אומר, זה יהיה ככה רע וככה טוב, אבל האמת היא אולי שכשזה יקרה, אתה תראה שזה ככה טוב וככה רע. ולכן לפעמים עדיף שיקרה לך הדברים הרעים שאתה מפחד מהם, כאז אתה תגלה שזה לא רק כמו שפחדת. ולכן לפעמים חברים, כאשר הדמיון שלך הוא שקרי, ואתה חושב ויש לך איזה דמיון שאם יקרה משהו ואתה מדמיין שזה יהיה הרבה יותר טוב מאשר מה שזה יהיה באמת, או כאשר אתה מפחד שמשהו יקרה, אבל הפחד שלך הוא דמיוני הרבה יותר ממה שהוא באמת, כי באמת זה יהיה הרבה יותר טוב ממה שאתה חושב שזה יהיה רע. במקרה כזה לדוגמה, יותר טוב לך שלא תשיג את מה שאתה רוצה, שהדברים הטובים שאתה רוצה שיקרו לך, עדיף לך שהם לא יקרו, ושהדברים הרעים שאתה מפחד שיקרו לך, עדיף לך שהם יקרו, כי אז יכול להיות שיהיה לך יותר טוב בכלל. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב דמיון או מציאות, מה יותר טוב, המציאות או הדמיון, פחד דמיוני, התאהבות דמיונית, דברים כאלה, ולקבל מידע נוסף ושיהיה בהצלחה.